סיפורה של חוליה מטאורולוגית. חוליה מטאורולוגית נגד ארטילרי 215. סיפור מרתק, החולש על תקופה של חצי יובל שנים. זהו סיפורה של אנשים אשר בילו יחדיו מתקופת הטירונות בשנת 1970, בה התגבשה הקבוצה, ועד לשלהי סוף שנת 1995, שנה שמרבית חברי החוליה מסיימים את שירותם הצבאי. כן, מה לעשות, נערים היינו וגם זקנו. אז בטרם ילך איש לדרכו, ובטרם תיפרדנה דרכנו, נתכנסנו כאן ביד בנימין ביום רביעי ד' באלול תשנ"ה, ולמניינם 30 לאוגוסט תשנ"ה. ובכן, חלפו להם עוד 25 שנים מאז פגישתנו הראשונה. הנה הגענו ליובל שנים. אין ספק, הפגישה הייתה מרגשת וספוגה בחוויות רבות. שוב נזקקנו לרוקן את ריאותינו הדלילות ולנפח בלון מטאורולוגי לתפארת החוליה שלנו. לכל ההמנון הצבאי הצדענו לסדקים העסיסיים, ללוף הנחשד ולעוגות הפרק שלא נס לך. איזה כיף, איזה שמחה, עוף בלון גדול, והווה את ברכתנו לכולם. אריכות ימים לצד בריאות איתנה. מי יודע, אולי ניפגש שוב. בראשית היה אהוד, בחור כארזים, מרוחבו ומטה. מה היינו עושים בלעדיו? שרי כל התייצבות המילואים מבחינתו כרוכה הייתה בהבאת ציוד אפסנאות מלא. החל ממיטה מתקפלת ומזרוע מתנפח, דרך משקאות יין מקווה ראשון לציון, מוצרי מעשה, דברי סדקית, גזייה, ספרייה לחייל המשועמם, וכלה בשי צנוע לכל חייל, מתנת בנק המזרחי המיוחד. על אהוד לא נוכל אתה לספר, מומלץ מאוד לא להכעיסו, ומי שבכל זאת העז לעשות זאת, דמו בראשו. לזלזל עם הלוף הזה, זו הייתה אמרתו המפורסמת, עת פרצו להם בזעם ובקול תרועה הגזים ממעל ומתחת. כאמור, זכות ראשונים שמורה לו לאהוד, כחוליה מטאורולוגית של אז, פירושה אהוד, תאודולית ובלון. ידועה אמרה שאין מחליפים סוסים במעלה ההר. לצערנו, החלפנו את הסוס הוותיק שלנו, וזאת עקב מידע במעלה המדרגות הרעועות של התקש. ברכת רפואה לך, רפואה שלמה ואריכות ימים, וכל זאת לטיפיגרפיסט הנאמן שלנו. נא להכיר, רב סמל פרדי, אשר מכונה בפי כל פרדי מכונת כביסה. השירה החביבה הייתה עליו במיוחד, ועת ישבנו כולם בחשכת ליל, עייפים ותשושים, בצח ובשיר. במנוחה ליגיע ומרגוע לעמל. שימו לב, לילה החור מסתרע על עמק ישראל. בקיצור, פרדי בחור נחמד, מגולח למשעה ובעל קרקפת בוהקת ונוצצת. השתדל לעשות מלאכתו נאמנה, הן בשטח תורניות השמירה וההפרחה, והן במשחק המטקות אשר היה חביב עליו במיוחד. רק לעת זקנה הייתה לו עדנה, שכן ניסה הוא, עת נשרה הסערה האחרונה מראשו. טוב, נעזוב את הזקנים וניגש לצעירים. דור עובר ודור בא. הנה חבורה לבושה בקפידה, אשר חלקה הסתפח לצעירים שבדרך. לפנינו וייסמן דוד, המודיע והחפרפרת המפורסמת.
זה האיש אשר ביקש מסמיר הנהג לפרוס את מנוע הזיל בדרכנו לסיני. בזמן מלחמת יום הכיפורים. את תגובתו של אהוד מיותר לציין. הנה עזרא, החבר במקווה ישראל. גדסי, פרדי, כולם ביחד בחיוך רחב. ומה הפלא? הצרפתייה מאחוריהם. זו האנטנה הגבוהה. בקיצור, זו הייתה חבורה מלאת רוח, והבלונים מעידים על כך. סוף סוף, הנה הם עומדים לפנינו מלאי גאווה ועוצמה, מאחוריהם תקופת גיבוש, חילול והכשרה מקצועית. מכאן תצמח הישועה, מאלו החברים תקום החוליה. חלק מהחברים יסרחו דרכם יחדיו במשך למעלה מ-25 שנים. הנה מדר מלחם. זוכרים? מוצר חרבי אחד והוא מת. איש אלופים והאוקולטום. הנה קליין, דושי, זילבי, סיסו, שדה, ועוד חברים נוספים. סיסו, שדה, ועוד חברים נוספים. את אלה נכיר בהמשך. נאה דורש ונאה מקיים, תרגיל עוז בעיצומו. הנה התרגיל הראשון של החוליה בהרכבה החדש. ובמרכז העניינים, ציון בן טראוב, בשר חלק המפקד. זהו האיש שבגינו חובר המנון לחוליה. אורח הוא בחוליה, שכל שנת שירות מילואים אחת יוצא לו לארבע שנות שליחות לדרום אמריקה. היי די אמיגוס, מתי השליחות הבאה? דרישת שלום למוצ'צ'ה, לסונטרוס! Zion Bertram Amfaket Zion Bertram Zion Bertram Amfaket Ba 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 Zion Zilber Shad Sosef Rabchinoyo Zilbe הוא העיניים של החוליה שלנו. אוי לו לאותו שומר אשר קיבל על עצמו להעיר את השומר הבא, קרי את זילבי. לאחר נענוע של דקות לא מעטות נפתחת עין תורנית, עין של פרה עצובה. עין תוהה מבקשת לדעת מי מפריע את מנוחתה. לאחר דקות ספורות העין השנייה נפתחת. לא אתאר בפניכם ידידיי מה משמעותה של זוג עיניים עצובות, כחולות ופקוחות המביטות בך בחשכת ליל. הנה חולפות להן עוד מספר דקות, והפעם תנוחתו של זילבי משתנה ממצב פרקדן למצב ישיבה על המיטה. השומר בחוץ כבר בלחץ. הזמן חולף והגואל פרם בא. מפה ואילך למדו החברים. א', משמרת שמירה לפני זילבי נדחית על הסף, איש לא רוצה אותה. ב', יש לשבט את זילבי רק למשמרת ראשונה. ג', יש להעיר את זילבי עם תחילת המשמרת שלך. ד', בסקוויטים אוכלים בלילה רק רטובים. צמד חמד מן הדרום הרחוק, סיסו חיים ואליהו שדה, שניהם באו אלינו ממצפה רמון הרחוקה. חיים משותפים להם החל מגיל מצווה ועד לגיל העמידה.
ארוחות, כשבארוחות מהסלט כולם מרוצים. הלא הכין אותו אלי, איש התשבצים. כולם ישנים, כולם חורפים, ומעל כולם אלי שדה החרפן. יודעים אתם, בלילות הקרים יותר, הוא מעדיף, כך מסתבר, להתרוקן בתוך בקבוק, כי אחרת יתקרר. איש מצחיק ומלא חדוות חיים, מחליט לשחק קלפים גם עם עייפים. איש קטן שנולד ביום ארוך. שומעים כאן אותנו או שרק שומעים? אז תגיד לי שתהיה לו משהו. חיים סיסו, כן, זה כבר הקומה. לא מצא זמן מתאים יותר, אלא להתחתן במלחמה. את כולם בשוחות ובמחילות מסתתרים. זוכה הוא למנה הגונה של עקיצות עקרבים. בא ממצפה רמון הרחוקה, ואליה שוב חוזר. אל ההרים בנגב, אותו זה לא שובר. שלום רב וגמר חתימה טובה. השעה 3. דובר צהל מוסר כי סמוך לשעה 2 פתחו הכוחות המצריים והסוריים בהתקפת סיני וברמת הגולן. כוחותינו פועלים נגד התוקפים. אשת חן. שחקים. החוליה המטאורולוגית מסתערת אף היא. מעלליה ומפעליה של החוליה נחשפים בספרו של חיים הרצוג, כאשר הגיבור הראשי בספרו הלא הוא קליינה. בן הקטן שבילנו הוא הרבה מקצועית ברמה שעליה אין עולה. כמו שאין לנו, החוליה מושבדת בפעולה, כי הוא המתנדב עם הסמכות והיוזמה. כשחוזרים מחופשה, יודעים למה לחכות. כמובן, כמובן, הרבה פרג ועוגות. מטפס על כל הר שצץ פתאום בנוף, וכאשר הוא מתפלל, צריך אחריו לרדוף. ובנוסף לכל, משה גם בשלן גדול. אז כמו שכבר ציינו, הוא בעצם לא קטן. טוב, במלחמת המפרץ נשרף לנו, ולא יודעים מתי נופלים הסקדים. אל דאגה, גם במכונת גילוח, משה יכין כאן. בושי, בושי, תופעת טבע מדהימה, אחד מפלאי תובל, רב פרחח, מגייר ההונדות וצובט הישבנים. לשורי התנ"ך על יעל וסיסרא כפול שבע, אין אחד בכל מצרים שלא יאזין. מסתדר עם הקבה, ואם אין לו זין לקידוש, כל אזור חזרה ושכם בקשר אותו שומעים, בשבת כמובן, שיש יהודי שעוד לא שמע קידוש. המומחה להקראת הקטעים, הוא פולט באוהל כדורים. בכל השמים הקוצים בתח רוצה רק לנוע בכל הכיוונים, ועם המכונית ישר לתוך האוהלים. וכאשר כולם סוחבים המעמיסים, הוא יושב ושוטף כלים. באמצע המלחמה, כל הבטלנים מוחזרים לקורס רענון בצריפים, שטראוס וקרמי המדריכים. זין בכסלו, רוצים רק צ'כי. ואת התעלה שוב חוצים. מצטרפים לגדוד 329 עם הקנים הארוכים. החבר'ה שם נחמדים, מיכה, סובטו ושאר החברים. נא להכיר, המטבח המשוכלל שעמד על תילו כארבעה חודשים בצומת חבית עקל, צומת המקלחת. בגז שלל זה נאפו ונתבשלו כל המתמים, קליינדלח, קוסקוס, לסעת ועופות שלמים בקופסאות שמורים. קרמי הקצין מוצץ את
פלחי השקוליות ומייבש אותם כליל. ושדה מנצח למלאכת שטיפת הכלים. מלחמו אכל בצל ונפל, תני גזר בדיזטריה נגמר. מדי פעם גם הפרחים. ובפתח נומם בארבע הקנים, בתורנות יושבים ומדי פעם יורים על בלונים. צומת פאקר, גנרל חדש, מגיע, הלוא הוא שטראוס שואל הידוע. מצוח מסיבת הפורים את החבר'ה הוא שולף, תרגילי מנהיגות הוא רוצה ללמדנו. למילואים, מה היה בערך המילואים האידיאליים? העץ, סנת נדה, ומדרגות שדה, וגם הפגזה קטנה. רמי הנהג והקברן אלינו מצטרף, ודו שמיד אליו חורק. משם הגליל כמובן אותנו ראשונים מגייסים. הלילה הראשון בשלומי חולים. הכוח פורץ לתוך לבנון, והנה לפניכם, אחי גיבורי התהילה. בעמק הקסום חולים, וגם פה כמובן, כולם מסתלבטים. שוקי רובינסון, בורח עם גולה, ועדי מתחתן עם התימניה. רואים זה הגבר באמצע התמונה? אוברזון מניף המחוללים המהולל, בלעדיו מחולל לא יעלה, וכשהמחולל שיווק חיים ונכנסה כברת, אפילו אוברזון חסר עבודה נותר. כובשים את שדה התעופה בבירות, והטיולים ממשיכים. בית הדין והארמון הקסום. מילואים ובחרבון, בפילת השייח, ורמי סלומון אלינו מצטרף. חורף בלבנון, שוויץ הקטנה, משחקים בשלג ושומרים כמובן ללא... ראשונים תמיד אנחנו, בלעדינו רזבים. כל האגד והאוגדה מוכנים, מחממים מנועים, אבל לא זזים. למה? כי אנחנו עוד מאוחרים. נהג המונית גדעון חולם על מרסדס. זיו חולם על תאילנד. רמי על נדיה. ושרן כבר מכין לו כתבה. שדה מוכר לו בנחת, מחייך מהבדיחות של עצמו שהוא מוציא מה... אבל כסוף, הנה הם זווים, רמי מחליט הילוך וקדימה לדרך. מועלם ממלא את הרווח בין הבלונים, קדוצים, גבינות וכל מה שמסיק מהמאפיה, מהמטבח כמובן. ואז יכולים התותחים לנוע. נוע נוע. וכשהתותחים יורים, מה עושה המטרולוגיה? לכן, נחים. כמובן, שלא יראו על ידי הגנרלים. חדש
חביד, שבתוך הדקש מחשב. הרשם מנתן. הטלפרינטר מתקפק. יש גרף לחוס, הכנס לצל והבלון אל על. התרגיל בעיצומו, הכל כאילו עובד לבד על ידי איזה גמד. ויש לנו גם סמוך חדש, חיירו של שטראוס, והעיר הקטן. אין דבר, עוד יגדל, והקטן גדול יהיה. בעל פלם עצור, ולימים יהפוך לבלון סונדה.